רגע, אבל אלי טביב, לא פראייר, אלי טביב מינה דובר חדש. אילן! לא, סליחה, לא. לא, באמת, תגיד, הוא נורמלי? טביב, אילן השועל, זה הדובר החדש שלך. למה לא? בן אדם רהוט, כריזמטי, והכי חשוב, היחידי שקונה את הזבל הזה שאני מכר לאמריקאים. אני לא חושב שזה כבר לא עובד עליהם. אילן, אני מבין שאתה מתרגש, סחטן על המינוי, הופתעת? הופתעתי, ואני מתרגש, ואני מודה לטביב, ואני מודה למשפחה, ואני מודה לאלוהים, ורק הוא שולט העגומים, ואני עובד סוף נכון. אילן, די, באמת, די. טביב, זה בן אדם שאתה רוצה במשא ומתן מול מוני הראל? הלו, יש לי דובר, תשאלו אותו. טוב, אילן, אם אפשר, בכל זאת. אילן, מחר הראל יבוא אליך, לטביב, עם הצעה, מה אתה אומר לו? אני אומר לו, מוני, נגב את התחת עם צעיף של אדומי! טוב, שנייה רגע, טביב, אתה חושב שהאוהדים יעברו על זה בשקט? אל תדאג לאוהדים, סידרתי להם מעודדות קלאס. אל תדאג, ישטפו את העיניים, יאללה חדרה! יאללה חדרה! יאללה הפועל, נו! יאללה הפועל! גבירותיי ורבותיי, בואו נקבל בצהוב, בכחול ובגדול את מכבי תל